החיים מורחבים, לתחתסים מספרים מה הטעם כאן בכל זאת שאתה חי ולא יודע מה מחר יחליט הגורל לאהוב, לסבול ולחכות ללדת, ללמד לא לישון ולהילל בכל מקום טרנס מה לעשות. כל החיים הם שאלה, איפה התשובה? אם יש אלוהים בעולם או אין שייתן לי את התשובה לכך. אם יש מבחן חמור ומבקש ברחך, לאיזה תום צריך? כל החיים הם שאלה, איפה התשובה? עולה בקצה המסדרון, יאהבה עבור משמח בעיר, אבל עדיין אין שם אלוהים. אבל יש רק חלום קדוש, אנחנו ביחד איתך לנצח. החיים הם החיים שלי, כולם מחפשים את מי להשין, אבל אתה מחזיק מעמד. החיים הם החיים שלי, אין צורך להקשיב למילים ככה זה, אתה רק צריך לקבל את זה בינתיים. פעם לעניים המציאו את הגיהנום והגן עדן, מאוחר יותר אמרו אתה בוחר, הם המציאו אמונה ועלים שונים כדי שכולם יקבלו יותר חוב. האם החיים לא קלים יותר? מחלק טוב, אין צורך במשפט, אין צורך בצירים, לא יהיה צורך בוויכוחים ריקים על העולם, על ידידות, על לחוות העולמות כשאנחנו אחד את השני. בואו נניח שטיחים על הכביש. החיים הם החיים